ערב טוב לכולם. בדרך שלי לארצות הברית, לאוניברסיטה של וויסקונסין, להציג את המודל שלי, הפרדיגמה שלי, שנקרא מקלמה, מזיקים שכדאי להיזהר מהם, TM לטרנסיות מתחילות או מתלמדות. אני רוצה להציג את עצמי. אני פרופסור ג'וליה פטרסון, וזאת היא עוזרת שלי, דוקטור אלונה סוונסון. פשוט אני קצת בלחץ, אני הולכת לקחת מטוס הלילה לארצות הברית. האמת שאנחנו איטלקיות. שמי ג'וליה לפסטה, וזאת אלונה אוסובוקו. אבל קראנו לעצמנו בשם שוודי בשביל קצת להרשים את האמריקאים שהם צריכים את הדברים האלה. אני רוצה להתחיל עם המזיק הראשון שהטרנסג'נדריות צריכות להיזהר ממנו. זה מזיק שנקרא המזיק המעצב. בבקשה, דוקטור ספייס. No, ma devi farlo in un'altra maniera, non puoi farlo in questa maniera qui. המזיק המעצב הוא בדרך כלל מגיע לכם הביתה. איזה מאמי! איזה יפה! השינוי המגדר הזה זה מתאים לך. איפה את קנית אותו? בתאילנד? נורא יפה לך, תסתובבי רגע. נורא יפה לך, גם הצבעים. אבל איך את עושה את זה? איפה? אני לא יודעת, את יודעת, הייתה נראית לי אחרת לפני הרבה זמן. את נראית ממש טוב. גם הצבעים מתאימים לך לפנים. מה זה, כמה זמן זה לוקח? המזיק המעצב הוא מזיק. למה הוא בעצם מזיק לטרנסג'נדרי? למה? למה הוא עושה את זה? בגלל שהוא משכנע את הבחורה שהיא הרבה יותר יפה מה שהיא באמת. לדוגמה, אני, שנעקצתי על ידי המזיק המעצב לפני כ10 שנים, אני הסתובבתי כמה חודשים טובים משוכנעת שאני יפהפייה. עד כדי כך שהגעתי לאמסטרדם, ובאמסטרדם אני נרשמתי לתחרות מלכת יופי לנשים ביולוגיות מגובה 1.70 מעלה, ועפתי בסיבוב ראשון. אני באופן כללי מציעה לטרנסג'נדריות המתלמדות להתמודד עם המזיק הזה בצורה הזאת, לשבת על כיסא נוח ולהגיד את המילים האלה, בדרך כלל. I am what I am, אפשר להגיד גם בעברית. אני מה שאני, I am what I am. אני לא יותר יפה, לא פחות יפה. אני מה שאני, I am what I am. המזיק השני הוא המזיק הפסימי. בדרך כלל אתם מוצאים אותו במסיבות או משהו, הוא מתקרב אליכם בצורה די רגילה, מתקרב ואז הוא מתחיל. קשה, אה? אני לא מקנא בך. כל החיים עם ילד בגיל 14, בגיל התבגרות, חבילה. את לקחת על עצמך חבילה. חבילה. לא, את תעשי מה שאת רוצה כי את מחליטה סך הכל. אבל אני לא יודעת אם זה היה כדאי להיות כל החיים בגוף שלו שלך. קשה. בדרך כלל עם המזיק הפסימי אני מציעה את הפרודוקט הזה, מתאר אוויר הזה,
זה באופן כללי, זה תמיד עוזר. עכשיו יש את המזיק השלישי. המזיק השלישי הוא מזיק דווקא מאוד נחמד. זה נקרא המזיק המוצא פתרונות. אם אתם מכירים את האנשים האלו בכביש באופן כללי, שתמיד שאתם נעצרים עם האוטו, הם תמיד יודעים איפה המצבר, אם זה מצבר או אם זה מצבר או אם זה קרבורטור, ואחרי 5 דקות הם פותחים לכם את המכסה והאוטו נוסע. הבעיה שהם לא רק בכביש, הם בכל מקום, בעיקר בישראל. עכשיו, הם בדרך כלל, תגידי, אולי תלכי לגור שנה בלונדון, ואז תראי באמת אם את רוצה להיות אישה? תגידי, אולי כדאי לך להקפיא כמה זרעים, ואז תוכלי לעשות ילדים? הם נחמדים, זה סוג של מזיק שאני די אוהב. אבל הבעיה מתי הוא מתחיל להיות יותר מדי, כאשר הוא מתחיל להתלהב. ברגע שהוא מתלהב, אז ההצעות שלו הן חסרות. למשל, הוא יכול פתאום להגיד, למה שלא תלכי לפטגוניה, להיות שם שנה, ואז לראות איך את מרגישה? למה שלא תעשי אלבום של תמונות שלך ערומה לאבא שלך מתנה? ככה שהוא יוכל להתרגל. בדרך כלל, מול המזיק המוצא פתרונות, אני נוטה להרגיע אותו עם סקס לייט. פשוט הוא כמו ילד שהוא צריך את הייתי רוצה להציג מולכם מזיק מאוד מסוכן.